באחת הרצאות היה חוקר משטרה, ששאלתי מישהו לא מאמין שתורה ניתנה בהר סיני, הוא הצביע. שאלתי מדוע, אז הוא אמר לי שהוא למד בית ספר חילוני, ולימדו אותו שספר התורה זה ספר היסטוריה, שנכתב על ידי כמה היסטוריונים בכמה תקופות. וזה ניתן ללמוד מהסגנונות המופיעים מפרק עד פרק וכו'. אמרתי לו, גם אני למדתי אותו דבר. גם אני למדתי בתל נורדוי בתל אביב. גרתי בבן יהודה. ואני למדתי בדיוק אותו דבר, אותו חומר. אבל באיזשהו גיל הזדמן לי ספר שהתחלתי לקרוא, ובעקבותיו התחלתי לבדוק. והנה התברר לי שלא היא. אמרתי לו, בוא אני אשאל אותך שאלה בתור חוקר משטרה. אם באים אליך שניים ואומרים לך, אנחנו ראינו את פלוני גונב, הוא מכחיש, למי אתה מאמין? לשניים או לאחד? אמר, לשניים. אמרתי לו, האם שישה יבואו ויעידו, זאת תהיה עדות יותר חזקה משניים? אמר לי, כן. אמרתי לו, שישים יעידו על המקרה, הוא יכחיש, ישתתח על הרצפה, יבכה. אמר לי כן, 600 איש יעידו, אמר לי טוב מאוד, 6,000 יעידו, אמר לי מצוין, 60,000 מעידים נגדו, וונדרפול, 600,000, אמר לא צריך יותר. אמרתי לו, במעמד הר סיני היו 600,000 איש, גברים מגיל 20 עד גיל 60, חוץ מנשים, חוץ מטף, חוץ מזקנים וחוץ מערב רב שהיו כפול מכל יוצאי מצרים. במעמד הר סיני היו מיליונים שראו ושמעו את הקדוש ברוך הוא אומר בעשרת הדברות, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. מיליונים מעידים, זה עדות או לא עדות? אמר לי כן, זה עדות, אבל זה היה פעם. אמרתי לו, נכון, גם העדות שהייתה בבית המשפט, השלום, הייתה פעם, ולמרות זאת, השופט פסק שצריך להיכנס להיכל התרבות. כל שופט שומע עדויות שהיו פעם, אחרת גם הוא היה נוכח באותו מקרה. כל עדות זה על פעם. אמרתי לו, נפוליון היה? אמר לי, כן. אמרתי לו, זה לא היה פעם. למה העדות שהוא היה זה כן עדות, ושלנו לא עדות? אמר לי, כן, אבל בתנך כתוב שהיו מיליונים. מי אמר שהיו מיליונים? אולי הוא כתב שהיו מיליונים. איפה אני יודע? אמרתי לו, שאלה יפה, רואים שאתה חוקר משטרה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה מכיר קצת את חגי ישראל? אמר לי, כן. שאלתי אותו, תגיד, אתה מכיר את חג פסח? אמר לי, כן. לזכר מה זה פסח? לזכר מה זה חג פסח? יציאת מצרים. בחג שבועות אתה מכיר? אמר לי כן. לזכר מה? אמר לי מתן תורה. אמרתי לו, יפה מאוד. אמרתי לו, תגיד לי, שאלה, שנה שעברה היו החגים האלה? אמר לי כן. אמרתי לו, שאלה קצת יותר קשה, לפני שנתיים היו החגים האלה? אמר לי כן, היו. לפני 3 שנים היו החגים האלה? אמר לי, היו. לפני 4 שנים היו החגים האלה? אמר לי, נודני, כל שנה יש. שאלתי אותו, מתי התחילו? אמר, מיציאת מצרים. תשמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אתה בעצמך אומר שכל שנה מיציאת מצרים עושים זכר ליציאת מצרים. כל שנה מאז מתן תורה עושים זכר למתן תורה. זה בלי ספר תנך, זה בלי הסופר שכתב לשיטתך. זה עם שלם שכל שנה עושה זכר לאירועים ההיסטוריים האלה. שאלתי אותו, תגיד, הייתה שואה? אמר לי, ודאי שהייתה שואה. מניין לך? אמר, מה זה? יש אנשים עד עכשיו ניצולי שואה. אמרתי לו, נכון, מה יקרה בעוד 10 דורות? כשיבוא תלמיד אחד והמורה להיסטוריה בבית ספר יהודי בישראל יאמר לו, שמע בני, לא הייתה שואה. אז הוא יגיד לו, הכיצד? אני צאצא של ניצולי השואה. אם לא ניצלו, אני לא הייתי כאן.
הוא אומר לו, תשמע, זאת דעה מאוד פרימיטיבית, מאוד מיושנת. זאת טענה יהודית ככל הטענות היהודיות על עוולות שנעשו להם. זה לא... תצא מזה. יש היסטוריונים אמריקאים, גרמנים, כותבים שזה שטויות. לא היה ולא נברא. Number of Jews who died under the Nazis, says Zundel and the other deniers, was nothing like 6 million. I put a figure at the lower 300,000 range. That's all? Yes, ma'am. And they died of what? Illnesses, disease, mistreatment, some of medical experiments performed on them, overwork. Nobody was gassed? No. But if only 300,000 Jews died, then what happened to the rest of the 6 million? All of the testimony we've heard through the years by literally thousands of survivors talking of everything from death camps to execution squads to gassings, that's all made up. It is a rumor that, like any other rumor, grew as more and more people prospered as a result of the rumor. So all of us are caught up in a great fraud. A deception. A great deception. Perpetrated by what you call the Holocaust. Lobby. Nobody was. Gas chambers did not exist. Not for the extermination. People only for lice. Extermination never took place. Heinrich Himmler was not in charge of exterminating anyone. No. In a speech to his SS generals, Poland, October 4th, 1943, Heinrich Himmler said, quote, "The Jewish race is being exterminated. We had the duty towards our people to destroy this people that wanted to destroy us. We can talk about it openly here. We must never talk about it publicly." Give me the source. This is a forgery, you think? I want to see proof. Page numbers, documents, originals. If we can show you proof, that'll change your mind. Yeah, it would. Well, we were able to provide that proof. Robert Wolf of the National Archives in Washington gave us a copy of the original tape and transcripts of that speech made by the Nazis themselves, plus notes for that speech in Himmler's own handwriting. When we told Zundel, he claimed they were all forgeries, the way he dismisses all documentation of the Holocaust. Quand ça veut dire quand les survivants qui ont vraiment été meurtris dans leur chair de tout ça disparaîtront, ça oui, mais c'est quand même pas la légende, les témoignages de survivants. De survivants mais on peut démolir n'importe quel témoignage. איך יוכל להוכיח אותו ילד, למורה להיסטוריה מתעקש לשלול את ההיסטוריה, איך יוכל להוכיח לו שאכן הייתה שואה? 10 דורות כבר עברו. יביא לו תמונות, היום אתם יודעים שניתן לצלם אפילו מה שאין. יראה לו סרטי וידאו, אפשר לתפור מה שרוצים. היום אפשר באנימציה לעשות הכל. אפשר למלא גם את הכיסאות הריקים פה. נו, אז מה? מה עושים? איך מוכיחים? יום השואה. יום השואה, כל שנה, העם עושה זכר ליום השואה לכל החללים, וזה עובר שנה אחר שנה. ובכל העולם היהודים מתייחדים עם הזכר פעם בשנה. בעוד 100-200 שנה יבואו מכחישים ויאמרו לא היה ולא נברא, יאמרו להם, ומה עם המיליונים האלה שמנציחים את זכרם ועושים כל מיני דרכים להנצחה, כמו אנדרטאות, כמו יד ושם וכמו דברים אחרים? האם תוכל לשלול זאת? יש היום עצמאות לארצות הברית 250 פלוס. אין אחד בין 250. ויבוא אחד ויגיד, מי אמר לך שהיה להם עצמאות? אולי לא היה. יצחקו עליו. מה, אתה בא להכחיש? כל שנה עושים יום עצמאות, אתה בא להכחיש? איך באים ומכחישים תורה שמקובלת וידועה בכל העולם? זה לא איזה שבט באפריקה שאף אחד לא יודע עליו, הוא פתאום מוציא ספרים ואומר, אנחנו היינו והיינו. מדברים העם הכי מפורסם בעולם, העם שספר התורה שלו התפרסם בכל הלשונות, בכל העמים, בכל התרגומים, וקמים יהודים מבינינו ואומרים, מי שטוען כך חסר תרבות. פלא פלאות. אמרתי לאותו חוקר משטרה, אם יום השואה זה הוכחה שהייתה שואה אפילו בעוד דורות רבים, על אחת כמה וכמה תורת ישראל. לא רק יום כיפור, לא רק ראש השנה, לא רק חגי ישראל והמועדים, הם הוכחה למה שהיה עם העם היהודי.
אלא כל יום בשנה אנחנו זוכרים את יציאת מצרים ואת מתן תורה. כמעט ואין בית יהודי בעולם, כמעט, לצערנו הרב זה רק כמעט, שאין בו מזוזה. במזוזה לזכר מה? לזכר יציאת מצרים, שהשם פסח על בתי העברים. זאת אומרת, כל יום יהודי נזכר מספר פעמים ביציאת מצרים על ידי המזוזה. מניחים תפילין, כתוב בהם ארבע פרשיות שכתוב בהם יציאת מצרים. קוראים קריאת שמע, פעמיים ביום מזכירים יציאת מצרים. מתפללים שלוש תפילות, מזכירים יציאת מצרים. עושים קידוש, מזכירים יציאת מצרים. מברכים ברכת המזון, מזכירים יציאת מצרים. אין לך כמה רגעים ביום שאין אתה נזכר ביציאת מצרים. זה אפשר לקום ולחיש לומר לו היה ולא נברא, זה המצאה? עד איפה אפשר להגיע?